הבא אנחנו מקבלים פיק. הפיק הזה אומר ש... יש דופק, זה הפעילות חשמלית, והאדום זה בעצם החום, החום של הגוף, החום עולה כי אנחנו מבחוץ, וזה קצב לב, לא מדויק, ומעיד על 80 ומשהו, בין 80 ל-90, זה כמעט נורמלי. אוקיי, הנורמלי הוא כמעט 70 פעמות לדקה, אז קצת יותר או קצת פחות. באופנית אתם יכולים לראות גם שזה משתנה בצורה בין 1.5 ל-1.5 חצי, תזכרו את זה, כי יכול להיות שזה עלה וירד. תזכרו שיש 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 פיקים בכל משבצת. 7 פיקים בכל משבצת של הלב. פה יש פיק אחד או פיק וחצי בכל משבצת. פיק וחצי, 7 פיקים. תזכרו את זה טוב, אנחנו נספור את זה אחר כך, נראה אם זה עלה או ירד. זה הנשימה, קצב נשימה, זה הקצב לב. תחילות. במקום 7. מה קרה לדופק? עלה, צדקתם. נפח פעימה. אמרנו שזה היה בין 1.5 למינוס חצי. מה זה עכשיו? זה מגיע ל-2 אפילו. מה קרה לנפח פעימה? גם הוא עלה. איך ידעתי? על ידי הגרף הזה. ככל שזה מרוח יותר, זאת אומרת, אמפליטודה גדולה יותר, משרעת, אז אנחנו הולכים להגיד שהנפח פעימה גדל. ככל שזה יותר צפוף, גם הדופק גדל. מה לגבי קצב נשימה? אמרנו שיש פה 1.5, בואו נספור כמה פסים יש, 1, 2, 2.5. במקום 1.5 נשימות ו-4 שניות, יש לנו עכשיו 2.5 נשימות יותר 4 שניות. מה קרה לקצב הנשימה? במקום, מכל 4 שניות היא נשמה קודם 1.5 נשימה, עכשיו כל 4 שניות היא נשמה 2.5 נשימה. מה זה אומר? מה קרה לנשימות? עלו, הקצב עלה כמעט פי 2.